הפיצוץ אצל רן, קיבלתי אותו בשקית, בחלקים, שקית זבל. מה זה תספר? עוד אין דבר לזה שבועיים. אם אתה רואה את זה בלסוס עליו, אתה נשאר באלף. גבי, אתה תפוך, גבי! איך נעזות? אין רדיו. רגע, זה לא נפלה פה סוללה, היא נפלה פה. נפלה פה, אתה רואה דיבור. רואים אותה מפה. עידן! לך ישר, לך ישר. תגיד, איך אתה רוצה להרוג? הייתי בטיסה הפוכה, סוללה נפלה. אני שומע בום, אמרתי על זה יונה קרבלה. חשבתי יונה קרבלה, גוד. לא, הייתי באתי על טיסה הפוכה, הטייס שלי פלט. כל ראיתי באיזה גיאוגרפי. גם, אני בנאסה. כן, כן. זה היה אישים בנאסה. לא שמת להבטחה? לא, מה? וואי, רציתי עכשיו להרים את הציפור השחורה טובה, עלו עליו. לא משנה כמה אתה פתאום תקליט שלך. ועכשיו אתה אומר לו, אתה אומר לו, הוא ירד ברבע שעה. הוא אומר לך, אבל כבר נקליט לו יותר להביא. זה לא נשמע כזה חזק כמו שדיברו עליו. אבל הוא חזק. אבל הוא נשמע עייף. הסוללה. מההתחלה?